רציתי לדבר על עולם היופי שנהיה. עולם יפה, עולם של יופי. נשים נכנסות בחיוך ויוצאו בשמחה מפה. ועוד דבר שיספר, שאני יוצאת כל פעם מחדש עם תכשיט יפה. חנות מלאה בתכשיטים מרהיבים במחירים עממיים, מחירים ששווה לכל כיס. מאוד נעים לשבת, מאוד כל מה שאני מגיעה, אני מחכה לשלושת השבועות, שאני מגיעה לליליה, בחיוך, בחיבוק, בכיפי, אני מחכה כל פעם מחדש להגיע לליליה. ואני פשוט נהנית מהחיבוק שלה ובאהבה שלה.